שאול, אנחנו חייבים להמשיך. להמשיך? לאן בדיוק אפשר להמשיך? שאול, בבקשה, בוא נדבר בדרך. אנחנו נוסעים לבאר שבע, למשפחה השנייה. למה שהם ירצו לראות אותי בכלל? אנחנו חייבים לתקן את הרושם שנעשה באלפי מנשה. תאמין לי, הפעם זה יהיה אחרת. יקבלו אותך כמו שצריך. בגללי הילד שלהם מת. הם צודקים. אם הייתי מחליט בזמן, אני פחדתי שיכנסו לשם, ועד שהחלטתי. שאול, אתה לא פיקדת על הכוחות. אתה לא יכול להיות אחראי. למה אמרת לי ללכת לרמל הזה? כי זה מה שפוליטיקאים עושים? איך אתה אומר? זה יוציא אותך טוב, זה הוציא אותי טוב? כשתפסו את בן לאדן... אתה לא מבין שאתה לא יכול להוציא אותי טוב? אתה לא יכול. זה התפקיד שלי. זה לא התפקיד שלך. שאול, אנחנו צריכים שתראה מנהיגות לקראת הפריימריז. ומה פתאום פריימריז? ממתי מדברים על פריימריז? מי החליט על פריימריז? לא היינו מתעסקים בפריימריז אם לא היית מכניס לי את הסוס הטרויאני הזה, טסקין, ודוחף לי אותו לתוך התחת פריימריז! שאול... ובגלל שאתה לא עושה את התפקיד שלך, אני צריך ללכת לעוד ביזיון כזה? אני רוצה שתגיש לי מכתב התפטרות עד 7 בערב.